הגשם כבר יורד וזה חורף, תל אביב חסומה וגם חיפה. של ילד אני אומר לך ושנינו נוסעים בדרכי עפר. מביט מבעד לזגוגית, יש לנו ארץ למה עוד אחת. בחוץ שקיעה של יום שני, וערבים מתפללים כי איזה חג. חבר למין מסע כזה בחורף מסתכל בי, רגליו קצרות אבל ראשו חכם. אנחנו במנוסה, הכל פה זז אומר לי, אתה גם אבא, אתה גם בן אדם. מביט מבעד לזגוגית, עיניים יש לו רגישות, כן כן. מוזר איך האויב הזר נראה לו אנושי וגם פוחד.